המסר שלי זה שאפשר להניע עם שלם גם מתוך תקווה ולא גם מתוך פחד, וכרגע המדינה שלנו תקועה גם בתחום המדיני-ביטחוני וגם בתחום החברתי-כלכלי. אני חושב שאפשר לעשות את זה אחרת. אם מדינת ישראל הגיעה היום למקום הראשון בפערים החברתיים גדולים ביותר, עם שיעורי העוני הגבוהים ביותר, גם מבחינה ביטחונית, תראו מה קורה בירושלים, ירידה בביטחון האישי, אני חושב שצריך להחליף פה דיסקט, במסגרת החלפת הדיסקט צריך להחליף את הממשלה, כי בסוף זה לא רק ויכוח פרסונלי בין האנשים, זה בעיקר ויכוח אידיאולוגי, על איך צריך לנהל מדינה, ובעיקר גם על איך צריך לנהל כלכלה בתחומים שאני עוסק בהם. אני מוכה, בדרך כלל אני טיפוס שמוכה תמיד, וזה מעניין אותי לשמוע אותה, מאוד מעניין. למה את מצפה? אני רוצה לשמוע דעות, אני לא כאילו מצפה, אני רוצה קודם כל לשמוע. את רוצה לשמוע ואחרי זה אולי לעשות. כן. למה המפלגה שלך, דווקא במסגרת העקרונות הצדק, של, אפילו של נביאי ישראל והיהדות, סליחה על הפומפוזיות, לא מניפה את הדגל הזה, אלא נשארת מפלגה סקטוריאלית, מגזרית, שמתעסקת רק בנושא ארץ ישראל, הרי אתם בממשלה הזאת ולא מצליחים לפעול נגד יוקר המחיה. קחו מעלה אדומים, הנה פה, אנחנו יושבים במעלה אדומים לא סתם. כל הסוגיה של יוקר, סליחה, עליית המחירים במחירי הדיור, נובע מסוגיה של היצע וביקוש. יש ביקוש גדול לדירות ויש היצע נמוך, המחירים קופצים. תחשבו לרגע, לרגע קאט, ואני אחבר את זה לסוגיה המדינית פוליטית, כי זה הולך ביחד, שפה במעלה אדומים, היד החופשית לבנות הייתה חופשית יותר. כתפיסה, כמדינה. תחשבו שבמערב השומרון, אלקנה, וראש העין ומערבה, סליחה, ומזרחה, יכלנו לבנות שם בנייני ענק. מה היה קורה למחירים בתל אביב, חבר הכנסת יציג שמולי? מה היה קורה למחירים בנתניה? אנשים 10 דקות ממקום עבודה שלהם יכלו לגור ליד אלקנה ברבי קומות, אין לי בעיה. העסק הולך ביחד, שיש עוד מדינה קטנה ומצומצמת והיצע נמוך מאוד של דירות, אגב, גם מבחינת טכנית וגם מבחינת תפיסה כלכלית, ואתה לא חושב איך להגדיל את העסק, זה תמיד יוקר המחיה יעלה. אני מצפה שזה יעבור ממה שמבין העם, שזה יעבור גם לפוליטיקאי ולא פחות לפקידות של הממשלה, כי יש כאן איזשהו אנומליה. הפקידות הממשלתית עוצרת את הרצונות ואת היוזמות של הפוליטיקאי, ואני גם חושב שהפוליטיקאים הם לא מספיק נחרצים בעניין הזה, מאוד נחרצים בעניין המדיני והלאומי וכו', וכשזה מגיע לעניין הכלכלי, ליוקר המחיה, ליוקר הדיור, שם הם פחות נחרצים, הרבה סיסמאות, מעט מעשים, אבל אני גם מבין אותם, תראי, אנחנו כנראה הולכים לקדנציה של שנה וחצי. בשנה וחצי אנחנו מצפים מפוליטיקאים שעוד תוך כדי תנועה מתאפסים, מרכיבים קואליציה, גם אמורים לעשות איזושהי מהפכה במדינה, והנה מתפרקת לממשלה. זה בעיה. כל ההשלכות של כל ההחלטות שהיום מתקבלות, הן מיוחד משפיעות עלינו, כאילו על בני 20, ויש פה גם בני 16-17, זאת אומרת, העתיד כרגע הוא בשבילנו, וכמו שאנחנו יכולים לעשות, תמיד אנחנו נעשה בשביל לשנות אותו. וכן, גם אם זה בפאנלים כאלה שהם יותר שיחות, וגם אחר כך בני הנוער האלה נמצאים בוועדות בעירייה ומנסים לשנות כמה שיותר דברים, אנחנו פועלים בכל האפשרויות שלנו וכל האמצעים בשביל באמת ליצור שינוי. כמובן שאי אפשר לנתק את הוויכוח הפוליטי המדיני מהוויכוח הכלכלי, כי הדברים הם קשורים. זה לא שני דברים שנערכים בעולמות אחרים. אם במקרו-כלכלה באמת הכל טוב, החזר גבוה של החוב הלאומי, צמיחה בשנים האחרונות, לא איי-איי, אבל בסדר, אבטלה נמוכה. איך אם במקרו הכל כל כך טוב, אצלי בחיים האישיים, לא אצלי, אבל של הדור הצעיר, הכל לא כל כך טוב, ואנחנו לא מצליחים לבנות לעצמנו פה לא חיים ולא משפחה. הציבור לא מצפה, זה הפוליטיקאים. והציבור הולך אחרי הפוליטיקאים. אני לא חושב שיש בשורה חדשה. אני חושב שיכול היה להיות טוב עם מה שיש. רוצים בחירות, הפוליטיקאים משועממים, ואנחנו ניגרר לבחירות. אני מצפה לשינוי בעתיד. אנחנו חיים פה, אנחנו רוצים להישאר במדינה, לא רוצים לרדת לברלין. לא רוצים לחיות באוהלים, אנחנו רוצים לחיות כמו בני אדם במדינת ישראל. אנחנו מצפים לשינוי. לא קל בישראל. לא קל בישראל. המחאה שינתה את התפיסה, שינתה את האופן שבו פוליטיקאים חושבים, שבו אנשים חושבים על הדברים, אבל עדיין השינוי של המציאות הוא רק בהתחלה.
עכשיו, מה שאני אומר לאנשים בדרך כלל כשאני מדבר איתם על זה, זה תשמעו, א', תדעו לכם שגם בחוץ לארץ זה לא ארץ זבת חלב ודבש. הקשיים שיש לאנשים פה זה גם הקשיים שיש לאנשים בחול. זה עדיין לא אומר שאנחנו לא צריכים לעשות הרבה הרבה יותר על מנת לעשות את הארץ הזאת, ארץ שבה יותר נעים לחיות בה, שבה הרווחה של האזרחים יותר גבוהה. אנחנו עדיין מפגרים בצורה משמעותית אחרי מערב אירופה למשל. אנחנו מזמינים את כל הציבור להשתתף בכל הפאנלים שלנו, זו תוכנית ניסיונית. אנחנו רוצים לדעת איך זה ילך, אנחנו נסיק אחר כך את המסקנות ונבדוק אם אנחנו מחדשים את התוכנית הזו. מכל מקום, בזכותו של גיא יפרח, סגן ראש העיר, אני מוכרחה לומר, משהו חדש קורה, וזה מאוד נחמד ומאוד משמח אותי.